אבל אין שום כמוהו בעולם. הדבר היחיד שקשור לזה ששאלו אותך שאלה מקודם. כי אני רעב. כן. תגיד לי, אתה מודח בכלל? מה קרה לך? כן. המושב אמר את דברו. כאילו... נכון, כן, לא, כאילו זה לא צריך להיות מקצועי. עכשיו ככה. עכשיו רגע, איפה? בן אדם עובד מהבוקר, ב6:30 קמתי. תגיד, על ראש הכתיבה עומדת פרה. משפחת אשכנזי. עצמאות שמח. ולא מרגישה לה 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 צומחת לה. מה זה פה? אפריקה? תבוא השאלה, אז כמה שאלות? פשוט תבוא השאלה, אז... אתה מוכן? עושים... שהצרכניה תהיה פתוחה. לפחות כבר מפעם! שהצרכניה... עומדת פרה. עשיתי? מה קורה פה? מה עשיתי? יש פה שסק נהדר, מה עשיתי? ליאורה, תשמעי את זה! לך דודי לך דודי לקראת חולה. ליאורה, מה אתה אומר? קט. המזדה שלך והעץ שלי, הקצב שלך, הסגנון שלי, נפגשים בסוף שיחה מגלגלים עם כל החלומות והגעגועים, עם כל הניסיונות הטובים והרעים. מושב חדש ישן, לאט תופרים טלאים, למרות הכל זה טוב וגם נעים. זה עניין עקרוני, מעני עירוני, בסגנון חדשני במניין השני. מי אני, כן אני, אלי, שדה יעקב שלי. ההרינג שלך והשחוק שלי, הקוטג' שלך, החלב שלי, נפגשים בתוך תפריט ישראלי, עם כל הוויכוחים והטיעונים, עם כל ההבדלים הגדולים והקטנים. מושב חדש ישן, לאט עוברים טלאים, למרות הכל זה טוב וגם נעים. זה עניין עקרוני, זה הילוך ידני, בסגנון חדשני במניין השני. מי אני, כן אני, אלי, שדה יעקב שלי. השבת שלך והחג שלי, הג'ודר שלך והנייק שלי, נפגשים בסוף בתוך אותה שלולית, עם כל המה נשמע והמה עניינים, עם כל האמונות ועם כל הבניינים. מושב חדש ישן,
מי משתנה ממקובל, בסוף כולנו נפגשים במרובע. זה עניין עקרוני, זה מושב צבעוני, בסגנון חדשני במניין השני. מי אני? מי אני? כן אני, אלי, אלי, שדה יעקב שלי. מי אני? מי אני? כן אני, אלי, אלי, זה יעקב שלי.